היום נארח את אבי בנדנה, אחד מהאנשים הוותיקים בארץ בתחום השכרות קרוונים בעולם. רק תוודאו שאתם רשומים לערוץ אם נושא הקרוונים מעניין גם אתכם ותלחצו על הלייק. שלוק אחרון לפני שמצלמים. בסדר. טוב, אז אבי, מתי נכנסת לעולם הקרוונים? נכנסתי לעולם הקרוונים דרך רעיון של טיול משפחתי, שאגב מסופר באתר בנדנה אודותינו, והחלטנו אני ובת זוגתי לעשות טיול חובק עולם. זה התחיל מרעיון של ג'יפ, לעשות בכל העולם, אחרי זה התמקדנו קצת לקרוון בארצות הברית וקנדה, בשנת 2000, וקנינו קרוון בקנדה, והתחלנו לעשות טיול שערך 9 חודשים, וואו. היינו עם 2 ילדים קטנים. כשחזרנו לארץ, אז אנשים התחילו לשאול, כל אחד אומר, הרי זה החלום שלי לעשות טיול קרוונים, וזיהיתי פה הזדמנות עסקית, והתחלתי עם בנדנה. ומה זה בעצם האתר אבי בנדנה? אתר בנדנה, אבי בנדנה זה אבי והשם של האתר דבק בי. האתר הוא בעצם אתר להזמנת קרוונים בכל העולם, בכל העולם שיש קרוונים, כולל טורקיה ומרוקו ויפן, כל מיני פינות, שהם לא המיינסטרים. המיינסטרים של השכרות הקרוונים זה אירופה, ארצות הברית, אוסטרליה וניו זילנד. ובעצם זה, האתר הוא פותח כדי לתת מענה ללקוח שרוצה לשכור קרוון, למצוא את הקרוון המתאים לו ביותר, במחיר המתאים לו ביותר, עם כל התוספות האפשריות, בין שהתוספות מסופקות על ידי הספק המקומי, ובין שזה דברים שהם אדונס שלנו, כמו כרטיסי הנחות, כרטיסי ביטוח, שימוש בתוכנת תכנון מסלולים, דברים כאלה שהם לא קשורים לספק, אבל הם מוסיפים ערך ללקוח. אנחנו רוצים להבין בדיוק איך מזמינים, מה כזה ההזמנה כוללת, וכזה קצת טיפים והבנה באמת, כאילו, למי שעכשיו רוצה להזמין, אז איך הוא צריך לגשת לזה? זה מאוד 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 פשוט, זה דומה לאתרי המלונות שיש, או הטיסות, זה חיפוש אינטרנטי, כאילו מכניסים את היעד שרוצים, את התאריכים, את מספר הנפשות, ועושים חפש, ומיד נפתחים גם מסננים, פילטרים, שמאפשרים ללקוח לברור א', את הקטגוריה שהוא רוצה, אם זה קטגוריה A, קטגוריה C, מה שהרוב לוקחים, וגם את לפעמים יש בקשות מיוחדות, שיהיה מיטת קומותיים, כדי שהחיפוש יהיה קל, אז יש מסננים, יש גם מסנני חיפוש גמיש, יש אנשים שהם גמישים בתאריכים שלהם, ואז הם יכולים בעצם ללחוץ על הצ'קבוקס אני גמיש, להכניס, הם רוצים נניח טיול 14 יום בטווח התאריכים של חודשיים, מתאריך עד תאריך, ואז המערכת יודעת לבד לרוץ ולסרוק את כל הקרוונים, ולתת להם את הקרוון הזול ביותר בטווח התאריכים האלה. אז חיפוש גמיש זה בעצם נותן להם את ההזדמנות לבחור את הדיל הכי אטרקטיבי. בדיוק, זה המטרה. מחירי הקרוונים ברובם מבוססים על היצע וביקוש. זאת אומרת שבדומה לטיסות, המחירים משתנים כל העת בהתאם לכמה קרוונים יש באותה תחנת השכרה, באותו תאריך. ואז לפעמים יש הבדלים גדולים בין תאריך מסוים לתאריך אחר. ולכן המערכת יודעת לחפש ולאתר בשביל הלקוח את המחיר המשתלם ביותר. מי שגמיש יכול ליהנות ממחיר יותר טוב. אגב, חשוב לדעת שאותו קרוון באותו תאריך בעיר אחרת יכול לעלות אחרת או בכיוון השני. למשל, אם לוקחים מלוס אנג'לס ללס וגאס, סתם כדוגמה, בתאריכים מסוימים, יכול להיות שהכיוון השני הוא הרבה יותר אטרקטיבי, כי צריך לשנע רכבים בכיוון השני, ואז יש גם באתר צ'קבוקס שאומר, הראה לי את הכיוון ההפוך, ורואים מיד אם יש הבדל בעלות של כיוון אחד או כיוון שני. אז בעצם באתר שלך אפשר לזהות דילים אטרקטיביים בכל מקום? בכל מקום, נכון. והמחירים הם לא יותר יקרים בגלל שזה בעברית, נכון?
ממש לא. אנחנו חיים בעולם אינטרנטי, ואנחנו יודעים שכל לקוח יודע לחפש מחירים בכל אתרי האינטרנט, ואם המחירים הם לא אטרקטיביים, או אם הם לא הכי אטרקטיביים שיש, אין זכות קיום. כולנו יודעים לחפש באינטרנט, העברית היא לא מצום, ואנחנו יחסים ללקוחות כאנשים נבונים ואינטליגנטים שיודעים לחפש. אין שום קשר לזה שזה בעברית, האתר גם פועל באנגלית ללקוחות בינלאומיים, וסך הכל המחירים והערכים המוספים שהאתר נותן, זה מה שגורם לבידול וליכולת שלנו להציג מחירים נמוכים ולקבל הרבה הזמנות. אז מי שנגיד רוצה באמת למצוא איזה דיל ממש ממש טוב, אז יש מדינות שכאילו עדיף לו ללכת ולחפש, או שזה כזה... מי שמכוון מחיר, אז ישנם דברים שהם נקראים בשפה המקצועית factory relocation. זה אומר שהתחנות ההשכרה קונות קרוונים במפעלים, והן צריכות לשנע אותם מהמפעל, מחצר המפעל כשהקרוון מוכן, לפזר אותם לתחנות ההשכרה. עכשיו, ממש בזמן זה, יש מבצע, אני לא אוהב את המילה מבצע, אבל יש הצעה באתר שנקראת Factory Relocation, מאזור טוסקנה באיטליה, לנסוע ב-260 פאונד לכל יעד מארבעה יעדים באנגליה. לונדון, באים הבריטים, לונדון, דבלין, אדינבורו ומנצ'סטר. ואנשים יכולים לקחת את הקרוון ב-200 ומשהו פאונד לעשרה ימים, וואו. ולעשות נסיעה ולהרוויח. והדברים האלה קורים בדרך כלל פחות או יותר בתחילת העונה, מפברואר עד הסוף. האחרונים שמגיעים לתחנות זה מאי, עוד לפעמים זנב קטן ביוני אם יש קצת פיגור במפעל, וכל פעם אנחנו מפרסמים מה שעדכני. האתר שלנו מעודגן על בסיס יומיומי. יש אדמין לאתר, מנהל אתר, שכל יום, כל היום רק מעדכן את האתר. זה העבודה שלו. ולכן כל הדברים הם גם מבחינת המחירים וגם מבחינת היצע האטרקטיביות של המבצעים ושל ההצעות, הם אונליין כל הזמן. ויש דרך לעשות ביטוח לקרוון אם רוצים? כן, אז ישנם, צריך פה בעניין הביטוח להבדיל בין שני דברים. אחד זה הביטוחים שמציעים הספקים, התחנות השכרה עצמן, וזה שונה בין תחנות שונות ותוכניות הביטוח שהן מציעות. אני אתן דוגמאות, למשל בזאגרב, עולה לי לראש ראשון זאגרב, יש שם תחנה שההשתתפות העצמית הרגילה היא 2,700 יורו, האחריות של הסוחר, והוא מציע הפחתה של ההשתתפות העצמית ל-1,350 יורו, מטעמו. וישנם תחנות שההשתתפות העצמית היא 1,500 יורו, והם לא מציעים בכלל סוג של הפחתת ביטוח. ישנם גם תחנות שמציעות הפחתת השתתפות עצמית לאפס, לגמרי. אם קרה משהו, אתה לא משלם. אז כדי לגשר על הפער הזה, אנחנו עובדים הרבה מאוד שנים עם פספורט קארד וגם עם הראל, ואנחנו מציעים לכל לקוח שסוחר דרכנו לרכוש ביטוח רפואי לנסיעה לחול, עם הרחבה שלו לכיסוי ההשתתפות העצמית בקרוון. ואז בעצם, אם קורה נזק, נניח ה-1,350 יורו, הוא משלם בזאגרב ומקבל בחזרה מפספורט או מהראל בארץ. אבל את פרטי הביטוח הם יכולים לראות דרך האתר או ש... ברור, כן? ברור. את כל המפרט, בכל קרוון באתר יש... לא, של החברה כותרת. הספציפית, כאילו... כן. אוקיי, מצוין. בכל קרוון, בכלל, בכל קרוון באתר שלנו, בקוביה שלו, בתצוגה בתוצאות החיפוש, יש כותרת שנקראת... פרטים טכניים, אבזור, מפרט טכני, פרטים ואבזור. ושם כשלוחצים על זה מגיעים לכל פרטי הקרוון הספציפי,
וחשוב להדגיש שלא כל הקרוונים זהים. התנאים בין קרוון אחד לקרוון שהבא אחריו ברשימה יכולים להיות לגמרי שונים, כי זה תלוי מאיזה ספק הוא מגיע הקרוון, ומאיפה הוא מגיע ואיך התנאים. האתר יודע לעשות אינטגרציה בין כולם. ואז כשנכנסים לפרטים של הקרוון, בצד ימין, בעברית, בצד ימין יש תפריט, שזה אומר תנאי ההשכרה והתוספות והדמי ביטול והביטוח שהספק מציע, מה הוא מכסה ואיזה סכומים, ופירוט הציוד שמגיע, מה עם הערכות ומה כלול בציוד. בכלל, האסטרטגיה שלנו בבנדנה, מהיום שהקמתי את בנדנה, היא שהכל יהיה על השולחן. אין אותיות קטנות, האותיות הקטנות הן אותיות גדולות אצלנו. אין טריקים ואין שתיקים ואין עמלות נסתרות ואין... הכל גלוי, הכל כתוב, הכל ברור, כי אני רוצה למכור כמו שאני רוצה לקנות בתור לקוח. אם אני מרגיש חוסר ביטחון בספק שמוכר לי עסקה מסוימת, אני לא רוצה לקנות ממנו. וככה כל החיים בנדנה מתנהלת בגילוי ובשקיפות לגמרי. וקרוון זה קצת מסובך יותר מלזכור רכב פרטי או לקנות טיסה. ולכן חשוב מאוד שכל המידע יהיה, אנחנו חוזרים על המידע הזה הרבה פעמים באתר. לדוגמה, דמי ביטול, שאנשים, במיוחד עכשיו בתקופת המלחמה, אנשים חוששים מדמי הביטול. ואז דמי הביטול מופיעים גם במבט מהיר, כשמסתכלים בתוצאות החיפוש, יש כפתור שנקרא מבט מהיר, מיד דמי הביטול, סליחה, מיד דמי הביטול מופיעים לו. בתנאי ההשכרה, במפרט טכני אבזור, בלשוניות, יש לשונית שנקרא דמי ביטול, ובדף ההזמנה עצמו כתוב שהוא מודע לדמי הביטול ומסכים להם. ככה שאי אפשר לפספס את הפרטים האלה, כל מה שאנחנו מוצאים לנכון להגיע לתוך התודעה של הלקוח, אנחנו רוצים לעשות את זה, שידע הכל. וכל השאלות, הכל לפני לשאול, אין שאלות טיפשיות. אין דבר כזה שאנשים אומרים, יש לי שאלה, אבל אולי היא קצת טיפשית. אני אומר לה, אין שאלות טיפשיות, כל השאלות לגיטימיות. חשוב שבן אדם יבוא וידע לקראת מה הוא הולך, מה התהליך, איך קורה. למשל, יש הסבר מפורט, שאני גם שולח אותו להרבה לקוחות בוואטסאפ, מה קורה כשקורה לי תקלה? מי מטפל בקרוון בכל סוג של תקלה? זה חשוב לדעת מה לעשות, כי כשאתה... חלילה, ניקח סיטואציות קצת קיצוניות, שיש מתאונת דרכים ומשפחה עם שניים, שלושה ילדים, באמצע הכביש, הם צריכים לדעת מה לעשות, למי לפנות. אז אם כבר נגענו בדוגמה הזאת, אז צריך לדור, קודם כל להתקשר לגרר. לכל קרוון תמיד יש שירותי דרך. אם יש תאונת דרכים או משהו, צריך להתקשר לגרר, הוא הפתרון. אבל אם מתקלקל איזה משהו מינורי, המים לא עובדים, הגז או דברים כאלה שהם קצת פחות... האוטו נוסע, בהגדרות שלי אני אומר, האוטו לא נוסע. משהו שקשור למערכת של הקרוון. כן, אז כדי לפשט את זה לאנשים אני אומר, האוטו לא נוסע, תתקשר לגרר. האוטו נוסע, אבל משהו מקולקל. תתקשר לתחנת ההשכרה, כי הם מכירים איפה המשאבה ואיפה הפיוז ואיפה כל הדברים הם מכירים. והם נותנים והם שירות? הם נותנים שירות 24/7? לא, הגרר כן, אבל תחנות ההשכרה עובדות בשעות העבודה, לא 24/7. בתחנות מסוימות בארצות הברית יש להם מענה של איש טכני 24/7, אבל זה לא הרבה. זה נדיר. רובם עובדות בשעות העבודה. כן? כי אם המים לא זורמים, או המקרר לא עובד, לא קרה כלום לחכות לשעות העבודה בבוקר. זה לא מקרה חירום. כן, מי כמונו יודע. אנחנו היינו בנורווגיה, ומשאבת המים שלנו לא עבדה, המים קבעו, מיכל המים, אפילו הפנימי קפה, אז לא התקלחנו. גם בתוך הקרוון, וגם המיכל מים אפורים. וככה... וגם לא אכלנו לפתוח כן. את הידית, אז... וככה טיילנו בצפון נורווגיה. אז אנחנו יודעים. כן. יש לנו עוד שאלות מאוד טוב. אז למקרים כאלה, אני רוצה אולי להוסיף, למקרים okay. כאלה, וגם זה המקרה השלישי, אמרתי האוטו נוסע, האוטו לא נוסע, ומקרה חירום.
או מקרה כמו שלכם שהוא לא חירום, אבל אני יכול לעזור ברעיונות ובעצות בשעות העבודה, במקרה חירום אפשר גם להתקשר אלינו לוואטסאפ, זה מענה חצי אוטומטי עם בוט, אבל אם אנחנו רואים שזה מגיע להתערבות אישית, אני אישית נכנס לוואטסאפ ועוזר לאנשים שהם בחירום, הלילה קרתה תאונת דרכים בלילה, או אירוע אישי. אגב, חירום זה לא תמיד קשור לקרוון. לפעמים קרה לי, אני כבר 20 ומשהו שנה, כמעט 25 שנה בענף, קרה לי כל מיני מקרים שבן משפחה חולה, או שפתאום קורה משהו בארץ וצריך לעזור את הקרוון, וצריך לארגן ולעזור ולתמוך בלקוח גם בשעות המצוקה שלו, וזה מה שאני עושה. אבל אם, זו דוגמה שאני תמיד אומר, לא נדלק האור בשתיים בלילה בשירותים, לא להתקשר. אני לא נחמד בשתיים בלילה כשלא נדלק האור. אבל אם קורה משהו רציני, לא להסס להתקשר. להתקשר, מקסימום תקבלו הודעה, בדקנו, זה לא חירום, נדבר בבוקר. אז כדי שלקוח יהיה רגוע. אם מישהו מזכיר קרוון עכשיו לטווח יחסית ארוך, אז איך זה עובד מבחינת הטיפולים? הוא צריך להגיע לחברת השכרה, כאילו שהם יטפלו בקרוון, או... האם בכלל אפשר לעשות את זה? יש מגבלה, של טווח זמן שאפשר להזכיר קרוון, או ש... לא, אז לשאלה שלך אין מגבלה. בחלק מהמקרים אני מייעץ ללקוחות, אם נניח שהוא רוצה 9-10 חודשים, היו טיולים כאלה, אני מציע ללקוחות לשקול קנייה ומחירה. כי כשיש לך הרבה זמן, גם לקנות וגם למכור, אגב זה מה שאנחנו עשינו כמשפחה לפני 24 שנה, כשעשינו טיול ארוך, ההגדרה הייתה, יש תאריך יציאה, אבל אין תאריך חזרה. ונחזור שיבוא לנו. אז היה ברור שאנחנו צריכים לקנות. אבל לעומת זה, אנשים רגילים שאין להם את הפריבילגיה שהייתה לנו ללא תאריך חזרה, אז הם צריכים לקחת ולהחזיר. ואז נוח מאוד, ויש אבא ואמא כשיש חברת השכרה. זה לא תמיד יוצא הזול ביותר לטווחים מאוד ארוכים. כשאני אומר טווחים ארוכים זה מעל חצי שנה. כי פחות מחצי שנה כמעט תמיד יותר משתלם לזכור. ההתעסקות והעלויות בקנייה ובמחירה, והזמן שמתמשך עד שקונים ועוד יותר עד שמוכרים, המחירה היא לא צ'יק צ'אק, ואם היא צ'יק צ'אק היא באפס כסף. כמה זמן לקח לכם למכור? אתה זוכר? לנו לקח שנה וחצי למכור. אנחנו החזרנו את הקרוון לדילר שממנו קנינו, התיידדנו מאוד עם הדילר שמכר לנו את הקרוון, וכשהחלטנו שתם הטיול, התקשרנו אליו, קוראים לו לארי, בקנדה, אמרתי לו, לארי, סיימנו את הטיול, אתה יכול למכור לנו את הקרוון? הוא אומר, כן, בטח. ואז נסענו אליו, זו הייתה נסיעה ארוכה, נסענו אליו, השארנו אצלו, שמחתי עליו ב-100%, בן אדם ישר והכל כמו שעון, שמנו את הקרוון, הקרוון שלנו היה קרוון מסוג פיף וויל, זה נגרר שרוכן על הארגז של הטנדר, לא סמיטריילר. אז את האוטו הוא מכר לנו תוך ימים והעביר לנו את הכסף, את הטנדר הגורר, ואת הקרוון לקח לו שנה וחצי למכור, שעוד הוא היה צריך באמצע לעשות איזה קומבינציה, הוא החליף את הקרוון באיזה סירה שהוא מכר ומכר את הסירה. אבל זה העסק שלו, מסחר בקרוונים וסירות. ואני מכיר אנשים, מדי פעם פונים אליי לקוחות שקנו קרוון בחול, בארצות הברית או באירופה, ורוצים למכור, וחלק התייבשו 3-4 שנים עד שמצאו את הלקוח. בינתיים זה עולה כסף והחסנה וביטוח והמצבר מתיישן, ולכן ההתעסקות עם קנייה טובה לפי דעתי רק לטווחי זמן ארוכים. מי שחושב שהוא יקנה לחודש חודשיים וימכור, זה כלכלי, זה לא. מעל חצי שנה כבר אפשר לחשוב על קנייה רגילה. נכון, יש גם חברות בארצות הברית בעיקר שמציעות buyback,
אבל הבייבק משקף את מחיר השוק ואת התנאים שהוא יקנה. הוא לא אומר בראש באיזה מחיר הוא יקנה. הוא כשמגיעים, ועם הקילומטראז' ועם מצב הרכב ומצב השוק, וסוחר רכב כמו סוחר רכב, צריך לעשות רווח. אז זה ברור. ולכן ברוב המקרים זה יוצא יותר משתלם, עד חצי שנה יוצא יותר משתלם לסחור. בכל מקרה האתר שלך הוא מדובר בהשכרות, קרוואנים. ואתה מזכיר שם בעיקר כאילו קמפרים דווקא וקרוואנים שהם בנויים כבר, או שגם קרוואנים שהם נגררים? לא, אין, חוץ מתחנה אתר בקנדה, נכון, אין נגררים, הכל קמפרים ומוטור הומס, שזה אחוד, זה האוטו והבית ביחד. כן. נגררים אין בכלל, בעיקר כי לתייר זה מאוד מסובך לגרור קרוון. הוא צריך לזכור אוטו עם וב גרירה, עם ביטוח לגרור. הוא צריך לדעת לגרור. לגרור זה לא כמו לנהוג אוטו, זה הכי מסובך לאנשים, בדרך כלל זה הריברסים, אבל גם בסיבובים, וצריך לדעת לנהוג עם נגרר, בטח עם נגרר גדול. יש דברים גם שאנשים רגילים לא יודעים, שחלוקת המשקל בנגרר משפיעה דרמטית על הבטיחות של הנוסעים באוטו. אם מחלקים את המשקל לא נכון בנגרר, האוטו יכול להתהפך די בקלות. יש כזה מודל שמדגים את זה. אז תחנות ההשכרה בדרך כלל לא מציעות, זאת אומרת, אני בכלל לא מכיר מישהו שמציע אוטו עם וב גרירה ונגרר. לא, אני גם חייבת להיות, זה לא אטרקטיבי לטיול, כאילו שאתה רוצה לטייל, לעבור ממקום למקום, זה לא אטרקטיבי, אתה... נכון. וזה גם חוויה שונה, כי נוסעים באוטו ולא בקרוון. כן, אני אוהבת להיכנס לאוטו לנסוע ו... מעניין אותי איך זה היה לכם, כאילו, כי יצא לך לטייל בטח גם וגם, כאילו... נכון. זה מקנה את החופש של ה... אז... של הפרייבט שיכול לנסוע לבד. זה כמו איזה בית, נכון? בטיול הארוך שעשינו, שהיה 9 חודשים בארצות הברית וקנדה, אז טיילנו עם נגרר כזה. אגב, כשיצאתי מהארץ, אז האינטרנט לא היה כל כך מפותח. היה אינטרנט, ברור, אבל לא היה כל כך מפותח. ובראש היה לי לקנות קלאס A אוטובוס ואיתו לטייל. וכשהגעתי למגרש הראשון והשני, פתאום הפנמתי שאוטובוס לא ייתן לנו את המרחב החופש לטייל תקופה ארוכה בנוחות. ואז חשבנו על אוטובוס לגרור רכב פרטי. ואז פתאום הבנתי שמה שהכי מתאים לנו זה הפיפוויל הזה, כי היו לנו שני ילדים קטנים, יחסית אחד בכיתה, באמצע כיתה א', אחת ב... התחיל את הטיול בת שנה וחצי. וצריך שיהיה בית, ואם צריך לנסוע לקניות, ואם צריך לנסוע לספר, ואם צריך סתם, גם זה דבר שצריך לחשוב עליו בטיולים ארוכים, גם בן אדם צריך סתם חופש. בני הזוג לא יכולים להיות 24/7 עם שני ילדים, 3 ילדים לפעמים בטיולים מסוימים, והם כל הזמן בסיר לחץ. בן אדם, מישהו צריך ללכת לקניון, לשתות קפה, לדבר עם אנשים, צריך קצת הזמן לעצמך. והחלוקה הזאת שיש בית ויש רכב טובה לטיולים ארוכים מאוד. כי אז זה מאפשר לשים את הקרוון, לחנות אותו בחניון שבוע, שבועיים, ולהסתובב עם האוטו באזור. אז זה צורת חשיבה אחרת. מעניין. עכשיו נדבר גם קצת על איך לתכנן בעצם טיול. שזה גם יש לך אתר שנקרא RVPlan. RVPlan.net, שזה בעצם משחק מילים, plan ו-planet. שזה בעצם עוזר לתכנן את הטיול עצמו. נכון. המחשבה הזאת שאנשים שיוצאים, משפחות שיוצאות לטיול שנתי של ממוצע בין שבועיים לחודש, פעם בשנה, המטלה של תכנון הטיול הרבה פעמים מהווה מין מחסום בכלל לסחירת הקרוון, כי אנשים אומרים, עזוב, אין לי כוח, תן לי כפר נופש, אין לי כוח להתעסק עם כל מיני תכנונים מסובכים. וזה התבשל אצלי בראש הרבה מאוד שנים,
איך פותרים את הבעיה הזאת? ובסוף, אחרי כמה שנים של פיתוח והמון מחשבה והמון יועצים ולקח תהליך ארוך, הגעתי למסקנה שהמודל הנכון ביותר זה לתת מסלולים מוכנים, מתוכננים על ידי מקצוענים, מסתכנני מסלולים, שנותנים את כל הטיול, אפשר לטייל אותו as is. עם החניונים, עם האטרקציות, עם לוח הזמנים, עם כל המידע, עם ההערות, פה זה פתוח ככה, פה תכנה שם, לתת את המידע הזה. ואז כמובן שזה לא יתאים אותו טיול לכולם, לאפשר לכל אחד להתאים את המסלול לצרכים שלו. למשל, אם יש מישהו שלא מעניין אותו מוזיאון דלי, אז הוא יכול לעשות על המוזיאון דלי במסלול החלף, להחליף אותו באטרקציה אחרת שמופיעה ברשימה, ואז הטיול פתאום כן מתאים לו. גם יש בתכנון הטיול מספר פעמים, הטיולים מוצגים לפי שיקול דעת המתכנן, אם הכי טוב לעשות את המסלול הזה בשבועיים או בשלושה או בעשרה ימים, כל אחד וההעדפות שלו. אז נניח שמשפחה לוקחת טיול לשבועיים, מזכרת קרוון לשבועיים, אבל המסלול הקרוב ביותר הוא לשלושה שבועות שמופיע במערכת. אז הדרך הנכונה להתאים את הטיול לצרכים שלך זה בעצם לעבור קודם כל על כל הנקודות במסלול, להסיר את כל הנקודות הלא מעניינות, ואז להוסיף איפה שצריך ולסדר את הלוחות זמנים בהתאם, ולהתאים אותו לצרכים שלך. יותר טוב לקחת טיול ארוך יותר ולקצר אותו על ידי הסרת מקומות לא מתאימים. ובינתיים זה פוגע ל-80% מהקהל, זה עובד מצוין, אנשים לא צריכים לתרוח, הם אומרים, אני אקח, הרבה פעמים אנשים מתאימים את הסקרת הקרבן לטיול, למסלול, שהם לא יצטרכו לתרוח ולשנות אותו גם. המסלול מוצע שבועיים, אני לוקח שבועיים קרבן וטייל as is, וזה קל. זה פתאום הכל נגיש והכל הזה, וגם תוך כדי הדרך אפשר כמובן מהסלולר לשנות, הכל מה שאפשר לעשות דרך הלפטופ, אפשר גם בסלולר, קצת יותר קשה, יותר צפוף, אבל הכל נגיש גם בסלולר תוך כדי. ושם יש את כל החניונים וכל האטרקציות, גם אטרקציות. יש המון אתרים שמציעים מה לעשות, המון אתרי תכנוני טיולים, ואני, אחת מהתובנות שלי, כשקמתי את האתר, אמרתי, אני לא רוצה לתת הכל, אני רוצה לתת את המקומות ש-80% מהאנשים הולכים לשם, כי הכל, אז כל איזה חנות מזכרות, זה לא מעניין את כולם. אם אתה רוצה להוסיף מקום ספציפי שחבר שלך המליץ, אז יש שורת חיפוש, מוסיפים אותה מגוגל, מתוך גוגל אפשר להוסיף לתוך המסלול, וסבבה. אבל לרוב האנשים לא מעניין כל נקודת עניין מינורית באיזה פינה. מעניין הדברים העיקריים, כולם רוצים ללכת לפארק אירופה או לגרנד קניון, או כולם רוצים להיות שם. אם אתה מגיע לשם, אתה רוצה לטייל שם. ולכן אני מקפיד לא לשים דברים שהם לא קונסנסוס. הם לא מקומות חשובים ביותר, כי גם ככה יש למעלה מ-100,000 מקומות באתרים, כולל חניונים, כולל אטרקציות במערכת, שזה המון. אז אם זה לא ממש... וכמובן שמפורט על החניוני לילה של הקרוונים, מפורט כל השירותים שהם מציעים, נכון? כן, כן. אנחנו לא מחזיקים, אנחנו מפנים לאתר האינטרנט, מכיוון שגם החניונים משנים את את ההיצע שלהם, לפעמים גם מחליפים בעלים, אז אנחנו נותנים את אתר האינטרנט, את שעות הפתיחה, את אמצעי הקשר, האימייל, טלפון, של אותו החניון. ומערכת הזמנה, זאת אומרת, דרך המערכת RV Planet אפשר לפנות לחניון, שכבר משובץ לנו בדרך, החניון כבר יודע כמה אנשים אתם, באיזה תאריך אתם רוצים להגיע, אם זה אתם רוצים חשמל כזה או חשמל אחר, יש בארצות הברית נניח 30-50 אמפר, עם בעל חיים, בלי בעל חיים, הכל מפורט, הלקוח ממלא מראש, ואז כל פנייה לחניון לא צריך למלא מחדש, כי המערכת כבר יודעת מה אתה מצפה לקבל, והחניון יכול לענות, יש לי מקום, השאלה הראשונה שמופיעה למסך לחניון עצמו,
זה יש לי מקום או אין לי מקום, כי הוא רואה מיד את התאריכים. אם הוא אומר אין לי מקום, הלקוח מקבל תשובה, אין לי מקום, ומיד המערכת מחפשת לו בעשרה חניונים בסביבה, היא פונה באופן אוטומטי, והוא מקבל תוצאות רק של אלה שענו שיש לנו מקום. אם ענו שאין מקום, לא רלוונטי ללקוח. ומאלה שענו שיש מקום, הוא יכול לבחור לו איזה מהם הוא רוצה, ואם מי שעונה, חניון שעונה שיש לו מקום לתאריכים האלה, הוא גם יכול לפרט. יש לי מקום עם חשמל, בלי חשמל, אני מסכים עם כלב, אני לא מסכים עם כלב. יש לו שם אפשרות לתת הערות אישיות, זה מאוד קומוניקטיבי, זה מאוד קל לשני הצדדים לתקשר, כי המידע עובר ברובו אוטומטי. אז בעצם מה שהאתר של ה-RV מציע בעצם, תכנון טיול ממש מדויק, בין אם זה ספציפית לקרוון ובין אם זה אטרקציות לאנשים שיוצאים לטיול, שיוצאים לחופשה והם רוצים את הדברים שהם רוצים להספיק בחופשה שלהם, אבל גם יש מענה לקרוון. נכון מאוד. מה זה הטיול? הטיול, מה זה מסלול הטיול? הוא בנוי מקרוון, מחוויות שעוברים וממקומות לחנות. שלושת הדברים האלה מרכיבים את המילה טיול. אז כמובן צריך, יש אתרים שקוראים לעצמם תכנון מסלול לקרוונים, מתחרים של הערבי. אבל הם לא באמת נותנים לך תכנון מסלול, הם נותנים לך תכנון חניונים. אז אתה מתכנן חניונים, ולפי החניונים אתה מחפש את האטרקציות, מה קרוב. ולי זה נראה הפוך. קודם צריך לחפש את האטרקציות, לראות מה אני רוצה לחוות בטיול, ואז אני אכנה בסביבה של זה בצורה סבירה. ההבדלים בין החניונים, במיוחד אם זה חניונים לאוברנייט, הם לא גדולים. בין אם חונים במקום רק עם חשמל ומים, כזה מגרש חנייה, בצרפת יש המון כאלה, שזה מקומות להעביר את הלילה. זה לא עם בריכה ומגרשי טניס. ובין אם זה חניון עם פארק מים וקייקים וספורט מים והכל, אז ללקוח שמטייל טיול ועושה אוברנייט או שתי לילות בחניון מסוים, ההבדלים לא גדולים. ולכן החשיבות של החניון הוא חשוב, כי רוצים לחנות במקום יפה, במקום מסודר, עם שירותים נקיים ועם שירותי חנות כל מיני דברים שהמאפייה לפעמים יש, כל מיני דברים בתוך החניונים. אז אפשר לבחור מהרשימה, לראות בכל חניון את האתר אינטרנט שלו, מה הוא מציע, מה העלויות. אנחנו לא רוצים להיכנס לפרטים, אם יש לו חיבור מים או אין לו חיבור מים, זה פחות רלוונטי ללקוח כמתכנן טיול משפחתי לשבוע, שבועיים, חודש. זה פחות רלוונטי. אפשר לחקור את זה דרך אתר האינטרנט, ש-RV Planet מפנה לאתר אינטרנט של החניון. כי עוד אז הפרטים הספציפיים אנחנו נצטרך לחפש בתוך האתר. נכון, נכון. התקשורת של הזמנה ואיך להגיע לחניון ואיפה הוא נמצא, נמצא ב-RV Planet. אבל אם רוצים לדעת איזה סוגי מקומות חנייה, יש הרבה פעמים waterfront, כזה על יד הים או על יד הנחל, ויש כאלה שמאחורה, אז להרבה חניונים יש מפת החניות בתוכו. וחלק זה עם חיבורי מים וחשמל, וחלק זה המון מידע ספציפי לכל חניון, שכדאי לא להתייחס לזה באופן כללי, אלא באופן פרטני. במסלולים המתוכננים שלנו, אנחנו דואגים תמיד לשים חניונים מוכרים, טובים וברמת שירות גבוהה. אבל במערכת עצמה יש עוד המון חניונים שהם לא כלולים במסלולים שכבר מתוכננים, וזה צריך לבדוק באופן פרטני. לפי המקום והתאריכים שאתם נמצאים, אז צריך לבדוק אם זה מתאים או לא. כמה זמן לפני צריך להזמין את כל הדברים? תמיד יש בעצם קרוון להשכרה? לא. אז זה ממש, הזמינות היא בעייתית, ואני לא יכול להגיד שהיא בעייתית באופן כרוני, באופן קבוע, כי יש שנים שיש, זה כמו כל תעשייה, יש שנים שהן יותר טובות ושנים שהן פחות טובות, ואני אתן דוגמאות. למשל בקורונה, בזמן הקורונה, כשהמגפה פרצה, אז כמובן שתחנות ההשכרה היו מלאות בקרוונים ולא היה קהל.
אז כולם עשו כל מיני ניסיונות, פטנטים, להביא קהל, את זה שיכול להגיע. אפילו להשכיר את הקרוון כיחידת דיור ליד הבית שלך כדי לארח את המשפחה. העיקר שהקרוונים יהיו מושכרים. אבל בקורונה קרה עוד דבר. המפעלים לא ייצרו, ומיד אחרי הקורונה, היה גל של קניות, של אנשים קנו את הקרוונים מתחנות ההשכרה. קרוונים חדשים מהמפעלים לא הגיעו, ונהיה וקום. פתאום יש דרישה גדולה של אנשים שאחרי הקורונה רוצים לטייל, ואין קרוונים, אין מספיק קרוונים. ואז המחירים האמירו 20-30% ביחס לשנים קודמות בקל. פתאום כל קרוון נהיה נכס. ואחר כך, מיד אחרי הקורונה עוד הייתה בעיית שבבים. לא היה שבבים, אז לא ייצרו, היה בעיה במפעלי השבבים בעולם, אני לא יודעים, בקודנים. ולא היה, היו קרוונים, אבל לא יכלו להוציא אותם, היה חסר מרכיבים לקרוון. היה מנוע, אבל לא היה מערכת ניהול מנוע. אז אין, מפעל המייצר, פיאט או שברולט, או לא משנה, יש לו שלדות, יש לו הכל, אבל הוא לא יכול להוציא את זה ללקוח. ואז כל הדברים המקרו האלה משפיעים על זמינות הקרוונים להשכרה ללקוח הסופי, לי, שאני רוצה לעשות טיול. אז לכן כדאי מאוד להזמין, לא הייתי אומר את המילה הכי מוקדם שאפשר, גם שלא יחשדו בי שיש לי אינטרס לסגור מהר עסקאות, אלא ברגע שהטיול הוא מוחלט, ברגע שיש, החלטנו שיש טיול, קנינו כרטיסים, או אנחנו עומדים ממש לקנות כרטיסים, תלוי בזמינות של הקרוון, אז להזמין את הקרוון, לא לחכות, אולי יהיה מחיר אחר כך יותר טוב, ואולי יהיה הזדמנויות, כי רק זה יכול להתקלקל. לפעמים אנשים מנסים להזמין ברגע האחרון, במאי או יוני ליולי-אוגוסט, והקרוון שהם רוצים לא זמין, ואז אנחנו משתדלים להציע חלופות. אגב, כל לקוח שמנסה לעשות הזמנה באתר, והקרוון הספציפי לא זמין, אנחנו מציעים את כל החלופות האפשריות. אבל אז זה מתחיל, הוא מתחיל להתעייף, לא, זה לא נראה לי, שם היה ריפוד כחול, פה הריפוד ירוק, לא בא לי, ואז זה מפיל את הנושא. אז כדאי להזמין ברגע שמחליטים, יש טיול בסבירות מאוד גבוהה, כי כמובן אפשר לדעת, ואז כדאי להזמין את הקרוון ולהתחייב. מדהים. טוב, אז תודה רבה שענית לנו על כל השאלות. אתם מוזמנים לזכור קרוון דרכנו מאתר בנדנה, הלינק מופיע בתיאור הסרטון. אנחנו נקבל עמלה קבועה שלא משפיעה על מחיר ההזמנה שלכם. בנוסף, קבלו קוד קופון מתנה של 10% הנחה באתר RV Planet. מי שצריך עזרה בתכנון הטיול יכול לפנות אלינו.